יש לי ילדה צדיקה ביבנה, ילדה צדקת, התחתנה לפני איזה שנה וחצי. איזה ילדה, ילדה באמת, בן פורת יוסף, באמת, באמת, תהל צדיקה, ילדה ממש צדיקה. ילדה טובה, עברה ילדות לא קלה, לא קלה, לא קלה. לא קלה, באמת, לא קלה, ילדה שעברה יסורי איוב. איזה יסורים היא עברה, מה היא לא עברה, מה היא לא עברה, מסכנה, מה היא לא עברה הילדה הזו? מה היא לא עברה הילדה הזו? אבא שעזב אותם בגיל צעיר, בעיות לא קלות עם מצבים כלכליים, ימים שלא היה מה לאכול ולשתות בבית, אמא שעברה בעיות רפואיות, ביטול חתונה שבועיים לפני, איזה דברים היא עברה הילדה הזו. הייתה אצלי בשיעורים, באה אמרת לי, הרב, אין לי סיבה יותר לחיות, אני לא רוצה יותר לחיות, איזה דברים היא עברה. ולפני שנה ומשהו היא התחתנה, אתם לא מאמינים. ביום של החתונה שלה, המעצב סמלה שלה היה זה שהיה באח הגדול. זה איך קוראים לו? דרור קונטנטו. הוא היה, כן, נכון? הוא היה מעצב סמלה שלה. בואו, בואו, תשמעו מה קרה לה. ביום של החתונה שלה, הצלם, בלי כוונה, תולה את הסמלה שלה באיזה מקום. מה זה המקום הזה? חיישה נגד שריפות. זיהה שיש שריפה, שרף לה את הסמלת צלה. ביום של החתונה. היא התחילה לבכות, לצרוח, זהו, אין. זהו, את זה אני לא אשרוד. חברה שלה מיד נסעה לדרור קונטנטו הזה, אתם תשמעו, תשמעו. תשמעו איזה נשאר, תקשיבו. אני לא מכיר את הבן אדם. אבל הדבר הזה, שהוא עשה למענה, ריגש אותי. אני לא יודע מי יודע ממכם על זה. אותו דרור קונטנטו, אני לא מכיר אותו. הוא ראה את הילדה ככה בהיסטריה בוכה, אמר לה, תקשיבי, לא קרה כלום. אני עכשיו תופר לך אותה סמלה חדשה, אל נחמה לדאוג. בזמן הזה לקחו את הסמלת קלה של תהל, חיפשו אותה, יצא יותר שחורה. נגמר, הסמלה שרופה. הוא תופר לה את הסמלה בתוך שעה, שעתיים, מביא לחברה שלה, אומר לחברה שלה, קחי, תגידי לה שלא תשלם לי אגורה עליי באהבה, רק שתיכנס לחופה בשמחה. זה לא הסוף. אותו דרור קונטנטו, אחרי כמה ימים, שמברך שהכל עבר בשלום, וברוך השם מחיכה, אומר לה, אני חייב לגלות לך. אני אוהב את התורה לא פחות ממך, הוא אומר לה. ואני מת על הקדוש ברוך הוא, על התורה, ואני אוהב את התורה. ואני רוצה להגיד לך, דעת למה הסמלה נשרפה? היא אומרת, למה? הוא אומר, יש בהלכה דבר שנקרא איסור שעטנז. היא הייתה שעטנז. ועד שיש לך אהבת השם, הקדוש ברוך הוא לא נתן לך בסמלה ביום החופה ללבוש שעטנז. בגלל זה נשרפה לך הסמלה.